אוהדי ביתר הגיעו לכאן, התאספו על מנת לחגוג יום חגיגי, יום שמביע תמיכה גדולה בבעלים, בשחקנים, בבעלים החדש, כמובן מדובאי. שמחים נורא להיות פה, מחבקים נורא את השייח החדש שהגיע לביתר, מקווים שהוא יצעיד אותנו למקומות טובים. אני רוצה שידעו שביתר ירושלים היא לא קבוצה גזענית, אני רוצה להוציא את הסטיגמה הזאת מהשם הזה. אני חושב שביתר ירושלים היא קבוצה באמת בסדר גודל ענקי בישראל, ואני חושב שנדרש נורא, נורא נורא נדרש להוציא ממנו את הסטיגמה הזאת כמה שיותר מהר, כיוון שאנחנו יכולים להגיע לגבהים טובים, וזה מין תקרת זכוכית כזאת, הגזענות, שלא מאפשרת לנו לעשות את זה. זה צעד חכם של משה חוגג. אחרי שביבי עשה את ההסכם השלום עם האמירויות, משה חוגג בא ועשה גם איתם את ההסכם כדי שתהיה שותפות בין האמירויות לביתר ירושלים, והגיע הזמן באמת שנעלה קדימה עם הקבוצה הזו. מותר לך לחשוב אחרת.